ברוכים הבאים לגמר בראבו 2002. בואו נקבל את הכוכבים האמיתיים של הערב. בבקשה, אני רוצה להזמין ראשונה את הזמרת טינה סוקולוב. את עומר עמרי, טל וניר, ילדי הקפוארה. את הזמרות דורין, שקט, מאי ואלינו. את הרקדנית דפנה יבין. הזמרים עידן שניאור ומרי אור שחר. הרקדניות נוי גזית ושחר בעון. הזמר בן ברוך. והרקדן הברנדס יונתן אהרון. הכל שחרית, כן, חושבו אל השמיים, שימו בקשת מכל, כן, יחד נצפה בצבע חדש את הכל, כן, הנה הגיע הרגע, הרגע הזה הוא עכשיו, כן, אתם מניעים הקצב, או נשנה את המצב, ואני ואתה, ואני ואתה, ואני ואתה, ואני ואתם, כן. ערב טוב, ערב טוב. אנחנו בשידור חי של גמר בראבו 2002. ערב טוב לקהל שלנו כאן בתיאטרון ירושלים, וערב מצוין לכם בבית. הערב הזה הוא ערב הפסגה של התחרות, בסיומו נכתיר זוכה אחד, מנצח בראבו לשנת 2002. הגענו לערב הזה אחרי דרך ארוכה ומרגשת. במשך כל ימי חנוכה קיימנו שידורים חיים של פסטיבל בראבו בערוץ הילדים. בכל יום בחרו הצופים והשופטים שלנו את הקטעים הטובים ביותר, ואלו הקטעים שתראו כאן היום. ואם אנחנו נלך עוד קצת אחורה, 24,000 פניות הגיעו השנה לבראבו, 24,000 זמרים, רקדנים, נגנים, ליצנים, קוסמים, חקיינים ומה לא, המון ילדים מוכשרים מאוד פנו אלינו השנה וביקשו לקחת חלק בתחרות. אז זה הזמן להתנצל בפני אותם 23,984 ילדים שלא תראו כאן הערב. רצינו להזמין את כולכם, אבל גם ככה צפוף כאן על הבמה עם שלושתנו, אז לא צריך. צפוף, לא. אבל נעים. מאוד כן. נעים. אתם עומדים לראות כאן הערב שמונה קטעים, נבחרת בראבו שהתאמנה וטופחה בערוץ הילדים, הגיעה לכאן לערב הסיום הגדול. מתוך שמונת הקטעים אתם הבית תוכלו לבחור את הקטע הזוכה. קווי טלפון וקווי אינטרנט יעמדו לרשותכם מיד בתום הקטע השמיני, ואז תוכלו להגיד בראבו למי שהכי אהבתם. מי שעוד יעזור בהכתרת הזוכה הם השופטים שלנו. ארבעה אנשים עם הרבה ניסיון ושיקול דעת. מלכת הזמר העברי. טוב. בחסד, מבטיחה להחזיק מעמד בכל מצב, מתמודדת מספר אחת, טינה סוקולוב. לא הכל אפשר, אבל אני תמיד מנסה לגעת, ואת מה שלא קרה לי אני תמיד יכולה לחלום. I will survive for as long as I don't have the love I know I
כל הכבוד. תודה רבה, תודה רבה לטינה סוקולוב. והיא לוקחת כאן את הקופה, ולכל היתר הרבה מחמאות, וזה החגיגה של כולם. תודה רבה לדן. ביי. ביי ביי, ערב טוב. בואי רק נעבור על מצב הנקודות כרגע, מיכלי. 5 נקודות לדפנה יבין, 15 נקודות לעידן ומריאור, 25 נקודות לנוי ושחר, 10 לבן ברוך. טוב, מה זה אומר שכרגע במקום הראשון... הנה, הופ, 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 הכל עולה לאט, אבל במקום הראשון כרגע נמצא... טינה סוקולוב, עם 40 נקודות. זו רק ההתחלה. החלטתי על המקום הזה, כי פה הכי כיף. פה מרגישים את המתח הכי חזק בלב. טינה בינתיים מובילה. טינה, תחושה מהירה. או, אני לא יודעת אפילו, זה כל כך מבלבל. תודה, אבל מי שהצביע, אני אוהבת אתכם. בבקשה, זאת רק ההתחלה. אנחנו מחממים פה את העניינים. תחזור לי יותר מאוחר. ביי בינתיים. דוד. ובמקום הראשון בצוות השופטים, טינה סוקולוב. 150 נקודות. תודה רבה לכל צוות השופטים הרצים. בן ברוך בקטע שירה עם 5 נקודות. במקום השביעי, טינה סוקולוב בקטע שירה עם 10 נקודות. זה מתחיל להיות מאוד מותח. ומעניין. מאוד מותח ומעניין. שימו לב. שכרגע עומד על 300 נקודות, והוא כרגע במקום הראשון. והופ, זה ישתנה עוד רגע. כי במקום הראשון באתר, גם אצלנו, עם 160 נקודות, טינה סוקולוב. טינה סוקולוב! עם כמה נקודות? שיש לה 360 נקודות. גיא, תודה רבה על העדכון מהשטח. תודה רבה על כל חג החנוכה. כאן בבראבו, בגרין רום, שלום לכולכם. עדיין מחזיקים מעמד, מחזיקים מעמד, זה מההתרגשות, אנשים צופים על המצלמות, הכל בסדר. יש לחץ, הדפיקות לב הן חזקות, הלחץ דם שלי כרגע עלה מ-120 ל-158, בדקתי את זה. לידי טינה, שכרגע מובילה, אבל רק כרגע, יש לו טלמסר לפנינו והכל יכול להשתנות לאחר הטלמסר. אז טינה, מילה ככה, מה עד עכשיו? אני מתרגשת נורא, ומאחלת לכולם בהצלחה, זה פשוט, זה מה שאני יכולה להגיד. בנות, אני בהיסטריה, אני לא יכול לנשום יותר, החמצה נגמר, תעזרו לי, קחו את השידור. אז